שכפ"ג נחשון המותנוח עמידה חופשית. הקשב. עמידה חופשית. הקשב. לקבלת עופרי שכפ"ג נחשון יעבור לדום עמדו דום. ה-6 באוקטובר 1973, פרוץ מלחמת יום כיפור. צבאות ערב פרצו במלחמת פתע כנגד ישראל, 50 שנה אחרי 7 באוקטובר 2023. ארגון הטרור חמאס פתח בדומה למלחמת יום כיפור התקפת פתע לעבר ישראל. במהלך המתקפה נהרגו 1,427 אזרחים, ילדים, חיילים, סבים וסבתות, ונחטפו כ-242 אזרחים חפים מפשע. ברגע זה ממש מוחזקים חטופים חפים מפשע, תינוקות, ילדים, הורים, אחיות, אחים, קשישים, אהובים על ידי רבים, כלואים בסיוט מתמשך. כל שנייה חשובה, ועלינו לפעול מהר כדי להחזיר אותם אל חיק משפחותיהם. מטה משפחות החטופים והנעדרים מובילים את המשימה להשיב את החטופים הביתה, אך איננו יכולים לעשות זאת ללא תמיכה מצד אזרחי מדינת ישראל. חטיפת קשישים, נשים, תינוקות וכל אדם הוא פשע נגד האנושות. אי אפשר שאנחנו כבני אדם, פעילים בתנועת הצופים, נסכים לחטיפת תינוק בן כמה חודשים, ילד בן 9 ומבוגר בן 80, רק בגלל היותם יהודים או כקלף מיקוח. לכן עלינו לדרוש את שחרורם המיידי, כי כך לא מתנהגים בני אדם. מבין החטופים נמצאים 5 חניכי תנועת הצופים שיושבים היום בחמאס. שכפ"ג נחשון המותנוח עמידה חופשית. הקשב. עמידה חופשית. הקשב. שכפ"ג נחשון יעבור לדום עמדו דום. שירת התקווה, שכפ"ג נחשון יעבור לדום.